בוקר טוב לכולם, היום אנחנו יום השישי בשבת קודש חב בתמוז תשפ"ד, ערב שבת קודש, פרשת פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן. הנה ידוע פרשת פינחס, הנה כבר בתוך תמיד, בדרך כלל בתוך השלושה שבועות של בין המצרים. אז אמרנו כבר שבעזרת השם לעתיד לבוא שכל ה-21 יום האלה יהיו ימי חול המועד. יום טוב הראשון יהיה 17 בתמוז, יום טוב האחרון יהיה 9 באב. המיוחד בימים האלה ציוו אותנו רבותינו להתאבל על החורבן בית המקדש ועל השכינה ועל הגלות של עם ישראל, להתפלל על בית המקדש השלישי, להתפלל על קיבוץ נדחי עם ישראל על ידי משיח. פלא פלאות, איזה פלא, איך סיבב הקדוש ברוך הוא שפרשת פנחס תמיד נקרא אותה בין המצרים. כל זה לחזק אותנו שעוד מעט בעזרת השם מתגלה לנו פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, שהוא זכה להיות אליהו הנביא, והוא עתיד לבשר על הגאולה עתידה. איך כתוב במלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. ולכן דבר בעיתו מה טוב, איזה זכות שנלמד השבת את פרשת פנחס שהוא אליהו הנביא. מאיפה אנחנו יודעים? כתוב בפרשה, לכן אמור לו, הנני נותן לו את בריתי שלום. לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. מתרגם יונתן בן עוזיאל, ויבנה מלאך קיים, ויחיה לעלם לבשרה גאולתה בסוף יומיה. ככה אומר. ועשה אותו מלאך קיים, שיחיה לעולם לבשר על הגאולה באחרית הימים. הנה מבואר שפנחס זה אליהו, שזכה להיות חי בסערה השמיימה, להפוך להיות מלאך, והוא זה שעתיד לבשר על הגאולה. כל זה בגלל שכינן אלוהיו והרג את צמרי בן סלור. כמו שכתוב בילקוט שמעוני, אמר רבי שמעון בן לקיש, הוא פנחס, הוא אליהו. אמר לו הקדוש ברוך הוא לפנחס, אתה נתת שלום בין ישראל וביני בעולם הזה? אתה עתיד ייתן שלום ביני ובין בני ישראל, שנאמר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. ולכן הוא גם עושה שלום בכל המקומות, תשבי יתרת תחושיות ובעיות, הוא תשבי, הוא יתרץ, ואיך הוא זכה, הוא לא מת. הוא זכה לעלות בסערה השמיימה. איזה כוח היה לו. מה זה בסערה? סערה, אומר הזוהר, יצר הרע נדמה לסערה. שערה קטנה, אתה מבין? בעתיד לבוא, איזה בחיות בוכים הרשעים. למה בא יצר הרע, נדמה להם כסערה, אומר, זה פיתה אותנו? זה? אוי ואבוי! הצדיקים נדמה להם כהר גדול! אומרים, איך יכלנו עליו? והילו לרשעים כחוד השערה. איך זה? מה זה יצר הרע אחר? לא. אלא כשבא פעם הראשונה יצר הרע, הוא שערה. הוא בא לבן אדם לפתות אותו, הרשע ישר מתפתה. אז הוא נשאר אותו דבר, כל פעם הוא מתפתה. אבל אצל הצדיק לא מתפתה, מחר הוא מביא איתו עוד כוחות. לא מתפתה, מביא איתו עוד כוחות. לא מתפתה, מביא איתו עוד כוחות. ככה זה הולך. אז לכן הוא ניסה לו הר גדול. אצל הצדיקים אצל הצדיקים הוא הר, כי כל פעם הוא הולך להביא עוד כוחות, אז הוא נהיה הר. אבל אצל הרשעים הוא חוט השערה.
איך אליהו היה עלה בא יצר הרע? מה עשה לו אליהו? לקח אותו, כפף אותו והריד אותו למטה, ואז כל כך הרים אותו, זה כמו איזה גומי שאתה מוריד אותו למטה, הוא קופץ. ככה הוא עלה אליהו, לקח לו, נתן לו מכה כזאת גדולה, ואז דיק, אליהו עלה בסערה, כך כתוב בסערה, וכמו כן, הוא הוריד ככה את היצר הרע שלא ייתן לו לשלוט בעולם. אליהו הנביא רוצה, עם ישראל צדיקים, הולכים בדרך השם. ואיזה כוח. מה זה? עכשיו זה זמן של חורבן בית מקדשנו ותפארתנו. מה זה חורבן? חורבן זה חורבן. חס ושלום זה חור כביכול כביכול בשכינה. שבן זה השכינה הקדושה. צריך חזק חזק להתחזק. יש כמה דברים שצריך להתחזק בהם. אחד מהם זה גם כן בין אדם לחברו. ממש צריך להתחזק. היה מאוד מאוד להשתדל. יש לנו בין אדם למקום, בין אדם לחברו. צריך מאוד להיזהר בזה. היה אברך אחד, הוא אחרי חתונתו שנים לא נפקד. הלך לרבי מאיר אבו חצירא, אמר לו, לא יודע מה לעשות, לא נפקד בזרע שקיימה. אמר לו, תשמע, הרב שסידר לך, אומר לרבי מאיר אבו חצירא, הרב שסידר לך את הקידושים נפגע ממך. אמר לו, אבל הוא צדיק, הוא נפגע, תלך אליו, צריך לפייס אותו. זה האברך מנסה לשחזר מה היה, הוא לא זוכר פגיעה, הוא לא יודע. פתע הוא נזכר שהרב רבי דוד פורבוסקי אומר, הוא שהוזמן לסדר את הקידושין. המחותנים ביקשו להוסיף בכתובה כמה תנאים שבדרך כלל לא מכניסים בכתובה. הרב פסק כי הוא לא מסכים, ואם יוסיפו את הדברים האלה הוא לא יסדר את הקידושין. אחד המחותנים הגיב מתוך לחץ, אומר, השפה של השורות האלה נחוצה מאוד. אומר, אין ברירה, ראש הישיבה לא יסדר את הקידושין. הוא התחיל ללכת לעבר היציאה, ברגע התעשתו המחותנים, הבינו את גודל חומרת המעשה, רצו אחריו, אמרו לו, החופה תהיה כמו שכבודו אומר. אז הוא טוב, הוא חזר לסדר את הקידושים. אבל מה? הפגיעה בשמיים לא הסכימו לסלוח. רץ להברך למקום של ראש הישיבה, תחנן לפניו בבחיות, שהרב אמר לו, כי בוודאי אין סיבת הדבר תלוי בו. אברך אמר לו, כי רבי מאיר, אבו חצירא, גילה לו. רבי דוד הצטער צער רב על התלמיד, שככה קרה. אומר, עוד באותו ערב שב האברך אל ביתו וסיפר לרבי מאיר כי יש מחילה. אז אמר לו, עכשיו אני אברך אותך, אתם נפקדים עכשיו בבנים זכרים. ומאיר אבו חצירא, תראה איך פלא פלאות, ראית מה זה? צריך מאוד מאוד להיזהר. אומרים שרבי יעקב קמנצקי, עוד כשהיה אברך, הגיע המלבים לפרשבורג לבקר את החתם סופר, המלבים, אתה יודע איזה פירושים יש לו? הוא הגיע למרות היותו בעוד 20 לחייו, כבר שמעו ברחבי אירופה על המלבים. החתם סופר ביקש ממנו לדרוש בבית הכנסת, כי היה בגיל 20, שהוא מפליג הרבה בשבחים שלו. כשהוא גמר את דבריו, ולי התיישב בטעות על מקום של החתם סופר, בטעות. הוא היה שקוע במחשבות שלו. אומר, הגיע החתם סופר, הוא הרגיש שהוא ישב במקום שלו, הוא רץ למקום אחר, אבל החתם סופר אומר, אברך, תישאר במקומך. ברגע ששמע המלבי מילים אלו, הרגיש ששוב
הוא לא יעלה בתורה. לא יכול להיות עוד לסיים את ספר ארצות החיים. אומר, כל ימיו נהג להתבודד בשבתות בזמן מנחה, וגופו היה נשטף זעה מהאימה של החתם סופר. כשהוא שמע, אברך תישאר במקומך, אומר, יותר לא יעלה בתורה. יעני, תישאר במקום שלך. זה המלבים היה. אומר לו, החתם סופר. תראה, אברך. תמיד הרב שלום שבדרון היה מדבר, היה ברדין קבוצה בשם פועלי ציון. הם היו פורקי עול, הפיצו עיתונים ודעות כוזבות. כן, כן. הם לא ידעו שצריך להיזהר בכבוד התלמידי חכמים. אחד מהם, הם הלכו למעונו של החפץ חיים, ולמה? הם הוציאו דברי כפירה. החפץ חיים אמר שיקחו את זה מהדפוס לשרוף את זה. הם שמעו את זה, היה להם זעם גדול. הלכו לבית של הכהן הגדול, החפץ חיים. איזה חצוף אחד פתח את פיו נגד החפץ חיים. ברגע הזה, תוך שהוא מחרף ומגדם, נכנס פה רוח שטות והשתגע. אומר, ומהשגעון שלו הריק ללכת והלך עד הנהר, ועלה שם לספינה והטביע את עצמו למוות בתהום כל העיר. תראה מה זה? פגע? כן.